האמת שאנחנו רק בהתחלה, עכשיו עברנו פה קוף ראשון, קצת פתיחה, קצת לשמוע למה באנו, מה באנו, מאיפה. אנחנו עכשיו מדברים על כל הנושא של החברה הישראלית, התנועה, ההתנגשות שביניהם, קצת להבין את המושגים יותר טוב. שוויון, דמוקרטיה, ערך אהבת אדם, ערך זה. התכנסנו לסמינר שבמרכזו אנחנו לומדים וחוקרים את התהליכים בחברה הישראלית, על פערים חברתיים, על מאבקים שקרו פה. החניכים יגבשו מזה רעיונות למליאה ולהצבעה, שבסופו אנחנו נרצה לצאת ולחשוב איך אנחנו יכולים להשפיע על החברה הישראלית. יוצרים עם הערכים, מגשימים את החזון, מפיצים את השמועה מדרום. המעגל זה מוסד החניכים של בני המושבים, זה המקום של בני הנוער בתנועה להשפיע, להביע את הדעות שלהם וגם לקבל החלטות שמחייבות אותנו, המבוגרים, ההורים, בעלי התפקידים השונים בתנועה, להתייחס ובעצם להפוך את המקום הזה לתנועת נוער שהנוער הוא שותף ואקטיבי ולוקח אחריות. זה הבית שלי, אהבה ראשונה. עד עכשיו אנחנו למדנו בעצם על הבעיות שאנחנו מגדירים אותם כבעיות בחברה הישראלית, דברים שאנחנו רוצים לשנות. מה שאנחנו רוצים לעשות הלאה זה בעצם לגרום לשינוי הזה. אנחנו רוצים לבחון את הבעיה ולגרום לפתרון הכי אפקטיבי, כך שנוכל לשנות את זה. בשוויון מגדרי, כל הנושא של המנדטים והמכנסיים הקצרים, ואנחנו נעלה רעיון במליאה.